אומרת הגמרא בבבא בתרא בי' ב', היה את רבי יוסף הקדוש, שהוא היה בן של רבי יהושע, והתעלף, אומרת הגמרא, איבד הכרה. אבא והבן היו באיזה תלמוד, ישבו, למדו גמרא, למדו תורה ביחד, ופתאום באמצע הבן איבד הכרה. לא עבר איזה כמה רגעים, חזר הבן להכרה. איך שחזר להכרה אותו הבן, האבא אומר לו, תגיד לי, מה קרה? אומר לו, אבא, אני כבר הייתי בעולם הבא. אני כבר לא הייתי כאן. אומר לו, איפה היית? אומר, הנשמה שלי כבר עלתה למעלה. וכשהגעתי למעלה, שמעתי כמה דברים ומיד ירדתי. אמר לו, בני, שהיית למעלה, מה שמעת? אמר לו, אבא, שמעתי שהעולם הזה ככה... הבנתי מה שמעתי שהעולם הזה הפוך. אומר לו, מה שמעת? אומר לו, אבא, אני אומר לך, שמעתי, ומה שמעתי, סמוך עליי, הבנתי, העולם הזה עולם הפוך. אמר לו, טוב, מה שמעת? אמר לו, שמעתי עליונים למטה ותחתונים למעלה. אמר לו, בני, אמר לי, עולם ברור ראית. אמר לו, בני, אתה ראית עולם ברור, אתה לא ראית עולם הפוך. אומרת הגמרא, שרבי יוסף עלה למעלה, אמרו למעלה בשמיים, בהיכלות, אמרו, העולם הזה, זה העולם. אלה שנראים לך למטה אנשים גדולים וחשובים, למעלה שמגיעים הם כאלה קטנים, לא חשובים, הם כלום. אבל אלה שלמטה נראים לך שלא עשו שום דבר, הם הכי גדולים למעלה. המהר"ש מביא על שתי גמרות, שתי מדרשים, שבשתי המדרשים תנאים קדושים לא רצו להיקבר ליד מי שהיו אמורים להיקבר לידו. היה תנא בגמרא, תשמעו סיפור, אתם לא תאמינו. היה תנא בגמרא, שהתנא הזה, אמרו לו, ככה באו לו ואמרו לו, שביום שתיפטר, תיפטר ליד בעל האטליז. הוא אמר, אני ליד בעל האטליז, בחיים לא. מה עשיתי בחיי שעונש כזה מגיע לי? אמרו לו, אתה תיפטר ותיקבר ליד בעל האטליז. אמר, מה עשיתי בחיי שעונש כזה מגיע לי? אמרו לו, אתה תיפטר ליד בעל האטליז. אמר, מה חטאתי בחיי שעונש כזה מגיע לי? שאני ראיתי בעיניים שלי שבעל האטליז שם על המשקל ולא עושה הנחה של אגורה. נכנסים אליו אנשים עניים, מבקשים הנחה, אומר להם, אין הנחה, כולם שווים. אומר, זה הבעל האטליז הזה, הרשע הזה, לא עושה הנחות. איך, תמה על המשקל, 100 זה 100, 131, 131. אומר, זה התמה הזה? זה הקמצן הזה? זה שבא לו אישה ענייה מולי? אני ראיתי! אמרה לו, אין לי. פרוטה בכיסי לא נשארה. אך מה אכיל ילדיי בשבת? אמר לה, אם אין לך פרוטה הנשמה, אל תיכנסי להטליז שלי. אומר, ואני כל חיי דרשתי חסד ותורה, ולעד זה קבר לה, אני קבר לידו? אומר המדרש, הלך בך וקרא לקדוש ברוך הוא, אמר לו, איפה הצדיק הבא? הרי כתוב שאסור להיקבר צדיק ליד רשע. איני מתגייש שצדיק אני, אך איני רשע אני. שרשע אמור להיקבר ליד רשע, צדיק ליד צדיק. למה ככה? אומרת הגמרא, בא לו בחלום. ואמר לו בחלום, אמר לו, תנא שכמוך דע לך, שאותו אטליז שנראה לך קמצן ואינו עושה מצוות וחסד, ואינו מבדיל בין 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 עשיר לעני, אותו בעל אטליז, איך שאותו אני יוצא מהחנות, מיד משייר לו, מיישר, מיד שם לו בצד פי 10 מהכמות שביקש. ובסוף היום העבודה שלו הולך ושם בפתח דלתם בלי שידעו שזהו. אמר, טוב חלקי להיקבר עם אותו בעל אטליז. נרגע אותו טענה. אבל שואל את הגמרא, יש עוד כזה מדרש, שהיה עוד טענה אחד, שהיה תמיד רואה בן אדם, והיה רואה אותו כזה מתנהג, לא הכי ככה בעולם. היה ככה רואה אותו, והיה ככה תמיד אומר, מה זה, איפה המידות שלו? אמר, מה, ליד זה אני אקבר? וגילו מן השמיים שהיה רואה באביו, כמו שעשיו היה רואה ביצחק. היה עושה כבוד להורים שלו, כמו שעשיו היה מכבד את ההורים. הגמרא אומרת, לא היה כבוד להורים. אף אחד לא עשה כבוד להורים כמו שעשיו עשה לאבא שלו יצחק.
אומר אותו תנא גילו לו, שאלתי, אל תבכה. תוך לקבר את אדם, שאבא ואמא שלו שווה אלוקים. אבא ואמא שלו זה הכל בחיים. גם הוא נרגע והלך. באמת, אבל אמר ששואל שאלה יפה. תראו מה אמר ששואל, בשתי הגמרות האלה. אמר ששואל אומר, תנאים קדושים. איך נפלו בזה? שבחור, עם מי אני הולך לקבר? ליד מי אני הולך לקבר? אני הולך לשכון באדמה שלי ליד אדם רשע. איך טעו בזה? אומרת הגמרא, אומר המהרש"א, פשטו שאין אדם יראה לעיניים ואין אדם ישמע לאוזניים. שאפילו את מה שראה ושמע אין לו לשפוט על ידי זה. עכשיו אתה ראית, שמעת. אוי ואבוי לך אם תשפוט על ידי מה שראית ושמעת. כי גם מה שראית ושמעת זה לא בטוח מה שבאמת מתחת לפני השטח קיים. אנשים ממהרים לשפוט לפי מה שהם ראו, שמעו. אתה יודע מה יש שם באמת? אתה לא יודע. אתה לא יודע מה השכר של כל מה שיש בעולם. המהרש"א אומר את זה, שאם בעל להתליז היה אומר קחי הנחה, והיה מקבל כבוד מהסביבה, היה מאבד את הכבוד של שמיים. כי יש מצווה גדולה מכל המצוות ניסים. יותר מעזרה לזולת, ויותר מצדקה וחסד, ויותר ממעשרות. אומר רבי נחמן, מתן בסתר. מתן בסתר יכפה אף. את כל הדינים שיש על בן אדם ועל המשפחה שלו, את כל הדינים שהקדוש ברוך הוא הולך להפיל על הסביבה שלו, אדם יכול למחוק את זה, אדם יכול לבטל את זה, על ידי שייתן מתן בסתר. אתה עושה בסתר? אתה לא מקבל תודה וכבוד? עשית את המתן, עשית את המצווה הכי גדולה בעולם.